בספרים הקדושים כתוב שהתפילות שתקנו לנו אנשי כנסת גדולה, שאנחנו מתפללים שזה בסדר של שחרית, מנחה, ערבית, זה בנוי על סודות מאוד גדולים על כל סדר הבריאה. כי מכיוון שהתפילה, ככל שהיא בנויה יותר על סדר העולמות, שזה סודות התורה, על ידי כך היא יותר עולה, יותר פועלת ויותר ממשיכה השפעות רבות לעם ישראל. רבי נחמן מברסלב גילה צירוף של 10 מזמורים שהם נקראים בפי העולם התיקון הכללי, שהצירוף של 10 מזמורים האלה, אומר רבי נחמן מברסלב, מבריאת העולם רצו לגלות את הצירוף הזה ואת הפעולה הזאת, וגילו את זה לדור האחרון. רבי נחמן גילה את זה לדור האחרון, שיוכלו להמשיך המתקות וכפרת אבונות שעוד לא היה כדוגמתה. לכן צריך לדעת, התיקון הכללי בנוי על כל סדר הבריאה, כל סדר השתלשלות העולמות, ואנחנו פה אומרים בצורה פשוטה ותמימה את התיקון הכללי, על ידי זה אנחנו יכולים להפוך את כל הגזירות לטובה, אין בכלל ואין בפרט, ואשרי מי שזוכה לקיים את ההצעה של רבי נחמן מברסלב להגיד כל יום תיקון הכללי, ועל זה נאמר גם כל המרבה הרי זה משובח. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.